אני מאוד מקווה שבאמצעות העיתונאים היושבים פה, הדברים יגיעו לדעת הקהל, יגיעו גם לקובעי מדיניות ברמות הגבוהות, שאולי לא יקראו את הדוח כולו, אבל לפחות יקבלו איזשהו רעיון במה מדובר. ועדת אור קבע ב-2003, אני מצטט, שאזרחי המדינה הערבים חיים במציאות שבה הם מופלים לרעה כערבים. היא הוסיפה שמניינה של המדינה הוא לפעול למחיקת כתם האפליה של אזרחי הערבים על צורותיה וביטוייה השונים. זה דבר שהיה ידוע. לפני שנתיים, שעמותת סיכוי פרסמה את המדד הראשון, זה בעצם היה פעם ראשונה שהיה ניסיון מוצלח לקמת את הפערים בין יהודים וערבים, את הפערים הידועים, לכדי מספר אחד שאפשר יהיה להסתכל עליו ולראות עד כמה באמת, או מה גובה הפערים בין יהודים וערבים. זה היה לפני שנתיים, לפני שנה פרסמנו מדד נוסף, והשנה את המדד השלישי, ולכן יש לנו בעצם אפשרות ראשונה להסתכל היום גם על המגמה וגם על הקצב של הגידול. והתוצאות הן חמורות ביותר. אנחנו רואים שבשנתיים האחרונות הפערים בין יהודים וערבים התרחבו בכמעט 5%. 5% זה אולי נשמע מספר קטן, אבל זה קצב גידול מהיר מאוד, שאני לא יכול לומר עליו שום דבר יותר מאשר שאני חושב שהוא קצב גידול מבהיל. אני חושב שיהיו כאלה שיהיו מופתעים מזה, כי הם אולי ציפו שיהיה כיפאון או יציבות בפערים שבין יהודים וערבים, אולי אפילו שיפור קל. אני חושב שזאת אשליה, ואני חושב שאנחנו, שהגיע הזמן שנתעורר מהאשליה הזאת. הממשלות האחרונות עשו כמה צעדים לצמצום האפליה בין יהודים וערבים. זה אומנם היו צעדים קטנים, מאוססים, חלקיים, רובם לא כל כך אפקטיביים, אבל היו כמה צעדים כאלה, זה גם נכון. המסקנה שיכולה להיות מזה, שהפערים בין יהודים וערבים או יישארו יציבים, או שהם ישתפרו קצת, אם עשו קצת, הם ישתפרו קצת. וזאת אשליה, והאשליה הזאת, המספרים שהמדד מעלה היום, מנפצים לנו את האשליה הזאת בפרצוף, כי אנחנו רואים שהפערים גדלו בקצב גדול ומבהיל. הפערים הם כל כך גבוהים, שאם הממשלה תמשיך כמו שהיא מתנהגת, אז הפערים יגדלו, ואם היא תעשה צעדים קטנים, הפערים יגדלו בקצת. רק אם הממשלה תנקוט צעדים חריפים וגדולים, רק אז היא תצליח לצמצם, או בשלב הראשון לשמור על יציבות בפערים בין יהודים וערבים. התקשורת יכולה להשפיע לדעתי בכך שהיא תחשוף את הנתונים האלה, תחשוף את המציאות, היא תבוא ותסקר מה שקורה בתוך הציבור הערבי באופן מקיף ובאופן מעמיק ובאופן נכון, ולא רק לבוא ולסקר את ההפגנות ואת העצירות ואת השביתות ואז לקחת איזושהי כותרת קצרה. יש שוויון מלווה מתחת לפני השטח ועכשיו על פני השטח בגזענות בוטה שביטוייה היום בוטים יותר ממה שהיו בעבר. העניין הזה חשוב מאוד וחשוב להביא את זה לידיעת הציבור. אז יש מי שלא יתרשם ויאמר שמלכתחילה הגייס החמישי לא ראוי ליותר מזה, ויש מי שאני מקווה ייקח את זה לתשומת ליבו ויאמר לעצמו, הרי זה לא יכול להימשך כך. קודם כל, התקשורת משחקת תפקיד לא כל כך טוב, מכיוון שגם עושים בה שימוש לפעמים להסתה ולשלילת הלגיטימיות של האזרחים הערבים, וזה מאוד מאכזב וזה מאוד מתסכל. גם אולמרט וגם המנכ״ל משרד שלו, רנן דינור, הביאו קול מאוד ברור וחד ואפילו בוטה בדבר הצורך לצמצם את הפערים. יש הצהרות מאוד בוטות של אולמרט, בושה וחרפה ודברים כאלה. אנחנו לא שומעים את זה מנתניהו, אנחנו לא שומעים את זה ממנכ״ל משרד הממשלה, ראש הממשלה הנוכחי אייל גבאי, אנחנו שומעים את ההצהרות הרגילות על זה שיש אי שוויון בין יהודים וערבים. עכשיו, היעדר ההצהרות האלה מצד משרד ראש הממשלה ביחד עם כל הדברים שאלי תיאר, זה יוצר אווירה ציבורית שהיא אווירה שהיא עוינת לקידום השוויון בין יהודים וערבים. אני חושב שזו גם הממשלה הראשונה שאין בקווי היסוד שלה שום התייחסות לאזרחים הערבים. כל הממשלות הקודמות, גם ממשלת שרון, גם ממשלת אולמרט, גם ממשלת ברק ורבין וכל הממשלות, היה בקווי היסוד של הממשלה ובהסכמים הקואליציוניים ביניהם איזשהו פרגרף שהתייחס למה המדיניות של הממשלה כלפי האזרחים הערבים. הייתה איזושהי אמירה שאנחנו רוצים לעשות בתחום החינוך, בתחום הרווחה, בתחומים שונים. הממשלה הזאת התעלמה בכלל מהזכויות של האזרחים הערבים. בנוסף לכך, אין שום תוכנית, קיים וקום תכנוני, הממשלה אין לה שום תוכנית כיצד לסגור את הפערים האלה. אין למדינת ישראל אסטרטגיה שהיא יותר צודקת ויותר חכמה, מאשר להפנות באופן מיידי משאבים רבים
ביותר לצמצום הפערים בין יהודים וערבים. הציפייה שלי מהממשלה זה קודם כל לקחת אחריות, ולא לגלגל את האחריות למקומות אחרים. זה לא מוצדק לגלגל את האחריות לפערים על הבדלים תרבותיים בין יהודים וערבים, בין אם זה הבדלים אמיתיים ובין אם זה הבדלים מדומיינים שמגויסים להסברת הפערים, וזה גם לא מוצדק לגייס את המצב הניהולי של הרשויות הערביות כהסבר לפערים בין יהודים וערבים. זו אחריות של הממשלה והיא צריכה לממש אותה על ידי נקיטת תוכנית ברורה וממושכת לצמצום הפערים. אני חושב שזה אינטרס עליון של כולנו, של כל מי שגר בארץ הזאת. אני בטוח שאם התקשורת תשים משקל רב, זה ישנה גם את הדעות של האנשים. אני חושב שגם השינוי של הדעות של האנשים ישפיע על הפוליטיקאים, מכיוון שהפוליטיקאים הישראלים הם מאוד קשובים למה שקורה בתוך הציבור היהודי.